הנחת רווחה מהדהדת נשמעה בימים האחרונים במטבחי המסעדות בישראל, מלצרים חזרו לחייך, ואפילו השקשוקה נראית זורחת מתמיד. ניב גלבוע עוזב את העיתונות. שלום ניב. ניב גלבוע לא עוזב את העיתונות, ניב גלבוע עוזב את ערוץ 10, והם יכולים להמשיך לשקשק, אבל אני ממשיך לעשות ביקורת. מערכת עיתונאית אמיתית, נכון? מה זה, אחרי 30 שנה אי אפשר להתבגר באמת במקצוע הזה? תשמע, אפשר להתבגר, אני לא בטוח שאפשר להתבגר בכבוד. אני חשבתי, תמיד אני זוכר שכל מיני סטודנטים או אנשים צעירים, זה מצחיק שאני מדבר כבר על הצעירים, כן? הם באים להתייעץ איתי, כי אני זוכר את עצמי עוד בגלץ, מתייעץ עם כל מיני חבר'ה מהטלוויזיה, או בכלל מה, אם כדאי להיכנס למקצוע הזה. ואני אומר לך את האמת, התשובות שאני נותן, וזה כבר לא מדבר רק על השנה האחרונה, אלא בשבע השנים האחרונות, לכו תמצאו עבודה אחרת. אל תעבדו בעיתונות. אל תעבדו בתקשורת. למה? אולי אנחנו מפונקים, אולי לא בא לנו לעבוד קשה יותר, כי צריך עכשיו להוציא גם חומרים לאינטרנט, וגם לצלם בעצמך, ולא בא לנו לעשות את זה. תשמע, א', בוא ניקח דוגמה אחת, לצלם בעצמך. מה זה אומר לצלם בעצמך? נכון שרוצים שאנחנו נצלם את כל הכתבות שלנו, ואני אומר לך את האמת, עכשיו אני עושה איזה פרויקט עם גיא לרר, שאני מרשה לעצמי כבר לעשות את זה, כי גם יש לי בלוג, אז אני מצלם את עצמי באייפון, וזה הולך לעלות לשידור. כאילו, נכון שהטכנולוגיה מאפשרת לך את זה, אבל עדיין, כשאתה עושה כתבת מגזין ראויה לשישי, למגזין שישי, ליומן, אתה באמת חושב שאתה יכול לצלם ככה בחפלאפ עם איזה מצלמה קטנה, לא, אין, עדשה רחבה. אתה יודע, אולי אני מדבר פה סינית לאנשים, כן. פעם זה היה, אין דבר כזה כתבת מגזין בלי עדשה רחבה. אבל ניב, אתה אוהב את זה, אתה צריך את האינטראקציה נכון. הזאת. תהיה חסרה לך עבודת מערכת, אני מוכן לחתום על זה שבועיים, נכון, חודש מהיום. תשמע, א', חבריי, באמת יש לי שם, בערוץ 10 הייתי 11 שנה, באמת חברים הכי טובים שלי שם, כאילו נכון. יש לי שם ממש משפחה, ואני באמת אוהב את העבודה ואוהב את האנשים. אבל באיזשהו שלב אתה בא ואומר לעצמך, אוקיי, קוצצת, לא רק אני דרך אגב, שדרה שלמה של אנשים שם. גם לא רק אתה זה שעוזב את העיתונות בשנים האחרונות, צריך להסכיר. נכון, אבל שוב, אני לא מרגיש שאני עוזב את העיתונות, אתה מבין? אני כאילו לא לקחתי החלטה לעזוב את העיתונות, אמרתי, אוקיי, פה, נכון להיום, המצב הכלכלי בשנים האחרונות לא מאפשר לי להרוויח כמו שאני חושב שאני ראוי להרוויח. אני עובר קיצוץ של 50, או לפעמים, אפשר גם להגיד אפילו כמעט 60% בשכר, לא רוצה יותר. אז אני מצאתי את הפתרון שלי עם חברת כרטיסי אשראי, שבעצם לוקחת אותי כמו שאני, את המותג שלי, מעבירה אותי לערוץ שלהם, ושם אנחנו נעשה את זה. ופה אני רוצה רגע להתעקש איתך. אתה רשע מרושע, באמת, זה הקטע שלך. אתה אוהב להיות כאן. אתה מכיר אותי, אני רשע מרושע. באמת, עוקצני, לא, אבל איך זה יסתדר עם חברה מסחרית, שתהיה עוקצני ותהיה ניב גלבוע שאנחנו מכירים? א', אני לא יכול להשתנות. ובאמת הם לקחו אותי לא בגלל שאני נחמד, אלא בגלל שהציבור מאמין למה שאני אומר. לכן, מה שאני הולך לעשות עם דיינר זה דבר מאוד פשוט. אני הולך לבחור את המסעדות הכי טובות. כאן, אתה מבין, אין דיסונל ספיר. לא תוכל לבחור את המסעדות הכי רעות, אבל בגלל העניין הזה, לא? אני אראה את המסעדות הכי רעות, אבל אני אבחר לדיינרס את הכי טובות, כי זה מה שהם רוצים, ובצדק. אנחנו נעשה כמו מדריך משלן כזה, שלושה כוכבים, שני כוכבים כוכב, שאני מחליט מי הכי טובות. אנשים מאמינים לי, כי זה אנשים, האמון שלהם הוא בי. וזה מה שאני אעשה שם. עכשיו, אני לא מתפשר בכלום, הם לא נכנסים לי לצלחת, גם לא חברת כרטיסי אשראי, הם לא אומרים לי לאיפה ללכת, הם לא אומרים לי מה להגיד, הם לא אומרים לי כלום, אחוז זה מאוד ברור בעניין הזה. בחצי דקה שנותרה לנו, יש פה בחור צעיר בחוץ ששוקלים ללמוד תקשורת בשנה הבאה. בשום פנים ואופן לא. תראה, א', אתה גם יודע שלומדים תקשורת, זה לא מבטיח לך שום דבר בעבודה הזאת, גם בלי בגרות אתה יכול להגיע להיות מנכ"ל. אז זה דבר אחד, הלימודים בכלל זה לא בהכרח משהו זה. אני בכלל למדתי היסטוריה. אתה יודע, לפעמים אני מצטער שלא נשארתי באקדמיה. אוי, ניב גלבוע, תודה רבה שבאת, שיהיה בהצלחה. תודה. תודה.